יש? 3, 4. קדימה, ניסן ראשון. 3, 4. ניסיון ראשון, חברים! מתן התמסחר. נכון. נכון. סוף סוף הגיע הרגע. הוא קיבל חבילה מפוצצת שוקולדים של סוויט וויט. תרגים, אוקלי. לידור עושה לי, אחי, למה אתה מביא את זה? חילי ממן וזה, אמרתי לו, תשמע, אני לא אוכל את זה. אז למה אתה מביא את זה? שיהיה בבית, שאוכלו שוקולדים, כמו איזה אימא כזאת. הוא חשב עליי, הוא הביא את זה לי. גל, למה אתה לא מתמסחר בשבילי? אין לי מה להתמסחר. כסבי שיניים. פתאום עושה סטורים כאלה לאוזניים. הוא מקבל חבילות. כל סוכרם, טעם אחר לגמרי. אבל טעים? יש טעימות, יש לא. מה זה משנה איזה צבע? יכול להיות שזה או מגיע לא טעים, הצבע לא משנה. What the fuck, נפלתי על השחור. הבעיה בגל זה שאתה לא יכול להבין כלום לפי הריאקשן. יכול להיות שהפה שלו עולה באש. היית חוסה תמונה נוספת של הורים ג'ולי? אני עדיין לא מוכן, אני עדיין לא סקסי ב-100%. תסתכל שוב על התמונה, פוק מבט כמוה. כמעט לא רואים את ההבדלים. הרצינות, הרצינות שבדבר המוזר הזה. וואלה דומה, הוא צריך להוציא תחת, תראה, פשוט תסתכל. או תחת, או תחת. צריך שירו את החזה שלו, אני לא מנה שאנחנו מדברים. תני צוב תוך כדי, ליאל, תעזרי. טוב, אתה כבר יותר סקסי. אחי, איך תשים את החולצה הזאת שלך? יש לך חולצה כזאת? כן. אני יכול לחתוך כאן. אתה לא רוצה לבדוק אם אתה יכול למכור את זה ב-eBay קודם כל, באיזה 800 שקל? למה שמישהו יקנה את זה ב-800 שקל? צודק, תחתוך את זה. אוקיי. היי חברים, אנחנו נמצאים עם איתך, והוא רוצה לעשות בעצם את התמונה של דורין בולי, אורין ג'ולי, ובשביל זה הוא יצטרך לגזור את הדגמח. היי בנות. זה יום האישה הבינלאומי, ליאל אלי, תגזור את המכנס, כי זה יום עצמת נשים. כוח נשים. כוח נשים, ייי. אוקיי, מה שאנחנו הולכות בעצם לעשות זה לפלח מכנס מהצבא, זה אסור לעשות, אבל כולם עושים את זה. מה, אתה לא זוכר בכלל איתך? לא, אני כן, אני בוויז'ן. אתה בוויז'ן. חושב איך אני רוצה וככה אני רוצה שתגזור את זה כרגע. מה אומר? בוויז'ן, אנחנו מתקשרים טלפטית. איזה מכנס זה היה. חבוד, נכתב! יאו! אומייגאד, זה שרבול השני. איך זה, הסליים הכי גרוע שראיתי בחיים שלי. סליים הכי גרוע, אני בשוק. מה זה? איך? איזה דבר הזה? זה לא סליים, זה רוטב. לא לצלם את זה! ככה עשתה, אתה בטוח? זה ינהל לך על הצוואר, אתה תיכנה. לא ינהל על הצוואר. מקצוען, שר. מקצוענים יודעים בדיוק איך הם צריכים לעשות כל דבר. עכשיו תצלם את החמוקה עם הסקסים שלי ובוא נתקדם לתמונה הבאה. רגע, עדיין לא סיימנו. אוקיי. אומייגאד! או שיט! מי זה, תורין? אין לי סיכוי לדוגמנות ו... אומייגאד, אורין! איפה אורין? איתך, מה אתה עושה פה? אני לא יודע, אני... אומייגאד! זה קטע! מה מורה, מורה? אומייגאד! גילי ורוני, יש יותר מתלבש מזה? חברים, תכירו, זאת גילי, אחותה הקטנה של רוני, והיא חוברת אלינו לסופש! אנחנו פה בשעשועון של מיי מיי! מי יקיר ראשון? מי יקיר ראשון? את לא רוצה להשתתף בשעשועון? מה כן משותף לכן? אותו אמא ואבא. אוקיי, קצת פחות מתחכם. יש לנו אותו צחוק. אותו צחוק? אותו צחוק. איך הוא מוגדר? מה? אני הולך איתך. יש לי הסבר, היא פשוטות ב-19. תלכי על הקו, תלכי על הקו. מוכן? את לא על הקו, נשמע שאת לא על הקו. מה אתה עושה למבחן קשיעות? גילי, למה חתכנו מוקדם? כי אתה פארטי פופר. אני אבל. אתה עשה קליסו. אבל אני רציתי להמשיך. אז מי הרס את זה? אולי הם ולא אני. אני אגיד לך, אותי להתברד ממך כי אתה פארטי פופר. תמיר, אתה אחראי לזה, אחי? לא. זאת רוני. אתה לא רואה? זה לא נראה. אני עומד בצד ככה. גילי שיקורה, אבל בכל זאת היא רוצה בפעם הראשונה לראות בחץ וקשר. שלוש אצבעות מתחת. עוד, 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 כן. באת, אני הולך לעבור מעליך. אוקיי. אתה לא תקבע יותר. איזה אתגר מוזר. רוני הראתה לי כתבה. כתבה מבחינה כך, קבלו את הזוג החדש והמפתיע מכולם בתעשיית הבידור הישראלית. בלם. בת ה-22. שר קליזו בן ה-25. הם לגמרי הפאוור קאפל החדש בתעשייה. כשמקורבים לשניים... מתן, יש מצב שאתה... מקורבים, אני לא ידעתי מזה בכלל! כשמקורבים לשניים טענו בעקשנות כי הם אוהבים לחלוטין ופשוט לא מפסיקים לבלות יחד. מתן! מתן, דבר כזה, אני בשוק! אם אני שם את הכסף שלי, אני שם אותו על השואל. בסטורי של ישראל בידור. יאללה! מי זה יכול להיות? מי אלה יכולים להיות? רגע, רגע, אולי ליל ידליפה בעצמה. היא המקורבת לשניים, אולי. ליל, יש מצב שאנחנו ביחד? ואף אחד לא סיפר לנו? אני כזה, וואלה?
של התעשייה. רשום שמקורבים לשניים אמרו את כל הדברים האלה. מי הם המקורבים לשניים? תראה איך היא פותחת את העיניים, תגיד לה את הניחוש שלי. מתן טוען שזה שלי. קיצור, הם מדברים שטויות, אני לא יודע על מה מדברים, באמת. אין לי מושג על מה מדברים. סתם שקרים. טוב, אלה, אני חייב לעוף חיים שלי. את שינה אצלי היום? כי החיים שלי יש אותך. גם אני אוהב אותך, ביי, מאמי. יאללה, ביי. וזולום, חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנית, ואני מקווה שחויכתם שלי, טוענת שהיא לא המקורבת. אני לא המקורבת. את לא המקורבת? אומייגאד, אני בסיום, אני בסיום של הוולוג. שאט-אאוט ל... שאט-אאוט לג'וני דוד, ג'וני תודה רבה שאתה צופה, תירשמו כמנו, תפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא, חברים. להפכם.